שלום, שלום, אני דבי קצב, בעוד פרק בפודקאסט המתקצבת, תוכנית שבה אני מסבירה בשפה מובנת עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו, נותנת דוגמאות, טיפים, המלצות, ומביאה את הדעות שלי כשצריך, הכל במטרה לעזור בניהול חיים מאורגנים וטובים יותר מבחינה כלכלית, בדגש על עצות שימושיות ופרקטיות וקצת מוטיבציה לנשמה. הפרק הנוכחי לקוח מראיון שנתתי לרות באשר בתוכנית רות סוף ברדיו כל רגע. האזנה נעימה. מקווה שתיישמו. טיפ צרכני. כן, חברים, טיפ צרכני. אני, כאילו, אתם יודעים, אני מנסה להסביר שהכל חוזר לשגרה מצד אחד. מצד שני, אנחנו לא ממש ממש בשגרה, ואני זוכרת ששנה שעברה, ממש לקראת חגי תשרי, דיברתי עם יועצת לניהול כלכלי אישי, דבי קצב, ודיברנו על כל ענייני החגים, וניסינו לעשות את יודעים קצת טוב, ולהגיד, אוקיי, בגלל הסגר, אז אולי צריך לקנות פחות, אולי צריך... היום אנחנו כבר במצב שאנחנו לא יודעים מה יהיה כל כך, כן סגר, לא סגר. מה שבטוח זה שהחגים עוד רגע כאן, וצריך להתכונן עליהם מבחינה כלכלית. אז נאמר, ערב טוב, דבי קצב. ערב טוב, רות, ולמאזינים. איך מתכוננים? כאילו, את יודעת, אנחנו עוד, אני חושבת שעוד לא סיימנו להתכונן לפתיחת השנת הלימודים, שכן תיפתח, לא תיפתח, לא משנה, צריך להתכונן אליה, אבל אנחנו כבר... וכל לא... קשור, אגב. כן, אנחנו לא יודעים אם אנחנו צריכים לקנות לפטופ, או שאנחנו צריכים לקנות מחברות. בדיוק, או גם וגם. או גם וגם. אז בואי נגיד לך. תראי, אנחנו היום ממש קצת פחות משלושה שבועות לראש השנה, נכון? הוא יוצא ביום שני, השישי לספטמבר. כן. אחר כך יש את יום כיפור, שזה עוד ארוחות, ואחר כך... סוכות. כן. נכון? וככה אנחנו מגיעים לסוף ספטמבר. אז כמו שאמרת, אנחנו ממש בשלב הזה לא ברור איך יראו החגים האלה, סגר, לא סגר, אם לא יהיה סגר, האם בכלל נוכל לטוס, מי שירצה עוד לטוס. איך ישפיעו בכלל התווים הירוקים והסגולים על החשק שלנו בכלל לצאת למקומות בארץ, כן. במיוחד עם ילדים קטנים שצריך לפני כל כניסה לכל מקום לעשות להם בדיקה. זה המון המון סימני שאלה. עכשיו, בשנה רגילה, אז באמת קל יותר לתת המלצות, איך להתכונן בצורה חכמה, כלכלית חכמה לחגים, וכי לא מעט אנשים גם מיישמים את ההמלצות האלה. אני חייבת להודות, רות, שהשנה אני בתחושה שדווקא בגלל הקורונה, ודווקא בגלל חוסר הוודאות לגבי ההנחיות, הרבה מאוד אנשים הנהגו בצורה לא כל כך מחושבת, מתוך תחושה כזאת של מגיע לנו. אז, וגם, את רואה כבר את הפרסומות למתנות, למבצעים, זה נורא מפתה, זה כבר צץ בכל מקום. בצדק, אני פותחת המייל שלי וחייבים לקנות עכשיו, כאילו לחגי. את יודעת, גם אנשים גם התרגלו ולמדו לקנות ברשת, זאת אומרת, הם לא חייבים אפילו לצאת מהבית בשביל לרכוש דברים, ואז זה יותר קל. רעיונות לאיך לסדר את שולחן החג, מאוד קשה להישאר לאדיש, קשה להישאר גם מחוץ לחגיגה הזאת, היא חגיגה בכל זאת צבעונית ואופטימית ומשפחתית ונורא כיפית, אבל בכל זאת, עבור אותם מאזינים שבכל זאת נחושים להתנהל בחוכמה בחגים, או מתוך צורך כלכלי שהם כבר מרגישים בו, או מתוך איזושהי ראייה רציונלית כזאת קדימה, אני אתן כמה המלצות. יאללה? יאללה. אוקיי, אז קודם כל באופן כללי, אני הייתי אומרת, שבוע עכשיו, נסו לתכנן מראש, ממש לרשום כמה שאפשר את כל הסעיפי ההוצאות הקשורות בחגים ובחזרה ללימודים, שאתם צופים שתהיינה, אפילו באופן כללי, לפני שהוצאתם כסף, לפני שאפילו שמתם מספרים, מזון, בילויים, קייטנה או איזה שמירה על הילדים בסוכות, יש שם שבוע שלא כל ההורים בחופש, מתנות, בגדים, כל הציוד חזרה ללימודים, כמו שאמרת, מלפטופ עד אחרון האפרונות, ממש לעשות רשימה. ואותה רשימה תחלקו למאסט וללא מאסט. כלומר, מה זה מאסט? מאסט זה הוצאה שנגיד משהו שקשור לחזרה ללימודים. את השאלת ספרים, אני חייבת לשלם, אחרת לא יהיו לילדים שלי ספרים, נכון? כן. אם אני צריכה בייביסיטר לילדים בסוכות כדי שאני אוכל לעבוד, אז, או קייטנה, ואם תהיה לקייטנות, או לא משנה מה, אבל אני צריכה איזושהי מסגרת שתעלה לי כסף, זה מאסט. כן. חלק מהוצאות החג כנראה הם גם מאסט, אם אני רוצה לעשות ארוחה, או אם אני מתארחת, אם יהיה אפשר להתארח. וכבר עכשיו אפשר להתחיל לחשוב איך למזער אותן, ואנחנו גם ניתן כמה טיפים בהמשך. מה זה לא מאסט?
כל דבר שהוא סוג של בילוי, אפילו חופשה שעוד לא סגרנו, אפילו ללכת לבריכה, כי דווקא באלו יש לנו גמישות, האם להוציא, כמה להוציא, אף אחד לא מכתיב לנו ואומר, היי, יש איזה רף מלמעלה, אתם חייבים להוציא בגין הדברים האלה, נכון? לא חייבים, אנחנו רוצים, כן. אבל לא חייבים, ומותר להגיד לנו, לעצמנו, גם לילדים שלנו, לא, לא עכשיו, כבר עברנו, הוצאנו הרבה עד עכשיו, ואנחנו רוצים להיות ככה בסדר הלאה, אז לא. ויש גם הרבה אופציות לבילויים חינמים, גם על זה דיברנו בעבר. ועוד יותר בספטמבר, כשמזג האוויר יהיה טוב יותר, כמובן, עוד פעם בהנחה שלא יהיה סגר וכו'. ומהצד השני, גם תשבו ותחשבו כבר כמה הוצאתם בחופש הגדול. אנחנו רובו כבר מאחורינו. אם זה על קייטנות, על בילויים, אטרקציות, חופשות אם נסעתם. יכול להיות שגם הייתם בחתונות, בכל זאת היו כמה חתונות עד עכשיו. הספיקו כמה, כן. הרשימה הזאת היא כדי לתת לעצמנו פרופורציות כשאנחנו עושים את התוכניות לחגים. אם נראה שבאמת הוצאנו המון, אז זה עוד יותר, אנחנו נראה מול העיניים שהגיע הזמן לאזן. עכשיו, כל קנייה שאתם מתכוונים לעשות, לא משנה אם זה מזון או בגדים, תעצרו רגע, תחשבו, האם אנחנו באמת צריכים את זה? האם זה משהו חיוני, בסיסי, שאנחנו ממש צריכים עכשיו, עבור החג, את כל הכמות הזאת? כלומר, לעשות איזושהי חשיבה במקום ללכת על אוטומט, וגם לא לקנות נגיד כמויות מאוד גדולות של דברים כמו נראית עוגיות ומתוקים על בסיס דבש שאנחנו כבר אחרי ראש השנה כבר לא נוכל, לא נרצה לראות את זה. ודבר חמישי, לקצת יותר מתקדמים, גם כשקבענו לעצמנו איזשהו תקציב לאוצרות האלו, היום יש המון אפליקציות ושירותים אוטומטיים או חצי אוטומטיים שאפשר להשתמש בהם כדי לעקוב אחר ההוצאות שלנו. זה באופן כללי. כן. נדבר קצת על מזון? בואי נדבר על מזון, כן. אוקיי. אנחנו אוהבים בחגים שיהיה הרבה הרבה שפע על השולחן. נכון, וזאת אחת, קשה לי מאוד להגיד את הדברים האלה, אבל אני בכל זאת אגיד אותם. כן. אבל קודם כל, בין אם אתם מארחים או מתארחים, מה שיהיה אפשר, באמת אני לא יודעת, אבל אם אתם נגיד מארחים, תעשו רשימה ממש מפורטת של כל מה שאתם תצטרכו. לכל הארוחות, גם אם אתם הולכים לבילויים מחוץ לבית, כל מיני מצרכים ייחודיים, אם אתם רוצים לעשות משהו מאוד מאוד מיוחד, תשתדלו לא להגזים במגוון ובכמויות. אני אומרת את זה, אני יודעת שזה קשה, אבל תשתדלו, כי גם בטח תזכרו שאתם זורקים הרבה. וקודם כל, תתחילו גם לראות מה יש לכם כבר בבית, בפריזר. יכול, זה לא פסח, אוקיי? אז אולי יש לכם דברים שאתם יכולים, בשר, אוף, ואולי יש לכם בפריזר, אבל אתם לא צריכים לקנות עכשיו חדש. אוקיי? תכינו את הרשימה ותצמדו אליה במהלך הקנייה. עכשיו, מתי לקנות? אז לפי המומחה שיש לי בבית לקניות בסופר, שזה בעלי, הוא טוען שהמכת מבצעים עוד תגיע, כי עדיין לא פורסמו סקרי המחיר, שאלה קוראים ככה עוד איזה שבוע או שבוע וחצי ככה לפני החג, זה במיוחד על דברים כמו מרק אוף ודבש ויין, משקאות, אורז, שמן, ודווקא בשרים ואוף כדאי לקנות כבר עכשיו, כי מה שבדרך כלל הרשתות עושות, הן מדווחות על חוסר בבשרים קרוב לחג, ואז הן מעלות מחיר. זהו, רציתי להגיד לך שזה טריק כבר שגילינו אותו. נכון, אז אנחנו צריכים להזכיר אותו, את יודעת, כן. אנשים לא זוכרים. מה כן לקנות נגיד קצת יותר אם יש מבצעים ממש טובים? אני יודעת שנרק מרק אוף כבר היינו מפורסם במשהו כמו 10 שקלים, בדרך כלל 15 או 16, מרק אוף אמיתי. אם אתם זה מוצר שאתם משתמשים בו כל הזמן, אז כן תקנו 2 או 3, בסדר? כדי שיהיה לכם עד פסח לצורך העניין, אוקיי? אבל לא להגזים גם בכמויות רק בגלל שזול כביכול. כן. כמובן כרגיל תמיד לשים לב לתוקף, כי יש מוצרים שהם בכל זאת מנסים למכור אותם בזול, והתוקף שלהם קצר. אז זה, אני מפסיקה את המזון פה, כי אני יודעת שזה נושא מאוד מאוד רגיש, ואם אתם לא מערכים ולא מתערכים כי יהיה סגר, אז עוד יותר לא, כן. אין צורך להגזים, כי אנחנו בסך הכל, זה רק המשפחה שלנו. כן. אוקיי? מבחינת מתנות. אז, חשוב. אנחנו דיברנו על זה, את זוכרת? כן. כן, וזה באמת הדבר שאמרנו שאנחנו כבר רושמות לדבר על זה הפעם, ואני חושבת ששתנו כאן באותו מקום, קודם כל להיות יצירתיים בכל מה שקשור למתנות, ולזכור שאם אנחנו מתארחים, סביר להניח שמעט מאוד מתנות שתקנו באמת יקלו בול לטעם ולצרכים של המארחים, ושהמחיר שלהם גם שפוי. אז או כרגיל, כמו שאני תמיד אומרת, להשתתף במרכיבי הארוחה, להביא את היין, להביא את הדבש, להביא את איזושהי מנה. ואם אתם בכל זאת חייבים לקנות מתנה, אז להעדיף משהו מקורי מיוצרים מקומיים עצמאיים בכל מיני דוכנים, מחירות ביתיות, המחירים שלהם בדרך כלל גם יותר נוחים.
והם דברים מיוחדים יותר, ואם לא זה, אז פרחים, יין, גם יעשו את העבודה. לא צריך להגזים. אני חושבת שגם לא צריך מתנות אחד לשני, וגם לא לילדים. בדיוק. מה זה העניין פשוט הזה? פשוט להחליט בין כולם שהשנה לא כן. צריך מתנות. ואז כל מי שבא להתארח, מביא איתו סיר עם משהו. נכון, כמובן. שני סירים אפילו. כמובן לבדוק מראש מה התפריט. ברור, מתאים, ברור, מחלקים. אלרגנים, כל הדברים האלה, כן, mm-hmm. לבדוק. כן, אני אבל... יודעת, מאמינה שאם את מגיעה למשפחה להתארח, אז את כבר מכירה את האנשים. ו... אבל עדיף תמיד לבדוק, ולהגיד, כן. אני מכינה את זה ואת זה, ואני משתמשת בזה, במרכיב כזה, זה בסדר, את יודעת, שלא פתאום תביא כן. משהו חריף, ואנשים לא אוכלים חריף, או... אז לבדוק את הדברים האלה. ועדיין יש משפחות שנותנות ילדים מתנות חג. אני שומעת ילדים שלי עד היום, הילד הזה והזה קיבל לך ככה וככה, כאילו, הקונצפט הזה בכלל מוזר בעיניי, כאילו, מה קרה? רק בגלל שחג חייב לתת מתנה לילד? נכון. לא מבינה את זה. אז באמת, לוותר. הפעם לוותר. כן. או שתאחדו את הפתיחת שנת הלימודים והמתנה, ומה שתקנו לה... כן, וגם אז להגביל את זה לאיזשהו סכום, סכום ריאלי. כן. כמובן, כל אחד לפי הגיל והתקציב שלו. בילויים. עוד פעם, בהנחה שנוכל לבלות, אז לתכנן מראש, לרכוש כרטיסים מראש, יש מאוד כרטיסי מועדון שיש דרכם כל מיני הטבות, גם לא צריך כל יום, נגיד מחופשת סוכות, לעשות איזו אטרקציה, לחפש פעילות חינמיות בחוץ, בחופי הים, בפארקים. גם אם יש קייטנות, אם יהיו קייטנות ואתם צריכים קייטנה, אז לרשם מראש, בדרך כלל יש גם מחירים יותר טובים. עכשיו, עוד דבר שמאוד מפתה אותנו בפרסומות עכשיו, זה כל מיני מוצרים לבית. עכשיו, תזכרו שגם בלי לצאת לאיזשהו נופש, ההוצאות שלנו בחודשי הקיץ גבוהות בכ-20-30%, יותר מבחודשים רגילים, תחשבי רק על מזון וחשמל, אוקיי? אז כל קנייה גדולה כזאת שאנחנו ממש נורא רוצים, או אפילו אולי קצת חייבים, אני לא מדברת על מקרר שהתקלקל, בסדר? אבל שדרוג של מחשב, של טלוויזיה, רהיטים חדשים, אפשר לדחות אותם עכשיו. למרות המבצעים, כי אני רואה שיש דווקא על מוצרים כאלו הרבה מאוד מבצעים, השאלה אם... השאלה באמת, האם אתם יודעים מה המחיר שלו בשוטף? האם באמת בדקתם את זה קודם ואתם יודעים שבדיוק בפריט הזה המחיר באמת ירד? הרבה פעמים אנחנו רואים את זה וזה נראה לנו זול, אבל אנחנו לא באמת בדקנו קודם, אוקיי? כן. אז אני אומרת, בואו, תעשו קצת עבודה מקדימה, תראו באמת מה המחיר, ותראו שאתם בכלל יכולים כרגע להרשות לעצמכם את זה, לפי מה שעשיתם בהתחלה, את כל הרשימה הזאת. וגם מבצע טוב, זה לא אומר שעכשיו קונים, ומבצעים, תדעת מה, יש כל הזמן. יש כל הזמן. נכון. וגם לשים לב לאותיות הקטנות, הרבה פעמים אנחנו לא שמים לב, גם אנחנו במיוחד עם כל קונים באינטרנט. אז אם כבר להשתמש בתקופה הזאת, לחקור, לערוך את ההשוואות, גם של המהות וגם של המחיר, ואת הקנייה בפועל לעשות דווקא אחרי החגים. ובאמת כל הזמן יש מבצעים. עוד דבר שאפשר לחכות איתו, זה רישום הילדים לחוגים, לא חייבים להתחיל בספטמבר, הרי רובם לא התקיימו המפגשים. מן הסתם, בדיוק, חבל. כי זה במילא ימי חופשה. דבר אחרון, אם יש לי עוד רגע. יש לך עוד רגע לדבר אחרון, כן. מי שחושב לקחת הלוואה כדי לעבור את תקופת החגים ללא מינוס, אז תזכרו שבאוקטובר אתם צריכים להתחיל להחזיר את ההלוואה, ואם לא באוקטובר ויתנו לכם גרייס של כמה חודשים, אז בעוד כמה חודשים, וסביר להניח שיש לזה איזושהי עלות, איזושהי ריבית גבוהה יותר. אז תבדקו קודם כל אם אתם יכולים להרשות לעצמכם את ההחזר החודשי במסגרת התקציב החודשי שלכם, ההחזר החודשי של אותה הלוואה. תשבו כמה מקורות להלוואה, גם הבנק שלכם, גם כרטיס האשראי, כרטיסי האשראי שלכם, יש לכם כמה, יש כל מיני הלוואות חברתיות, וגם לקחת סכום מינימלי, לא, אל תגדילו את ההלוואה רק כי נותנים לכם, בסדר? וגם את זה אני מקבלת כל יום אס-אמסים עם הלוואות, וזה פשוט נורא. אז לא להתפתות לדברים האלה לפני שבדקתם באמת באמת שאתם צריכים וכמה אתם צריכים. זהו אותי, אלו הטיפים שלי. אני חייבת רק להוסיף ככה משהו אחד קטן, שתמיד תמיד תזכרו שבסוף ספטמבר הכל נגמר. אני לא יכולה להבטיח לכם חזרה לשגרה, כי אני לא יודעת איזה שגרה תהיה לנו, אבל תנסו כאילו להבין ש... זה בסוף ייגמר, כאילו... כן, ולא לתת לתחושת מגיע לנו. כן, בדיוק, זה מה שרציתי להגיד. זה שעברנו, ואנחנו עדיין עוברים תקופה מאוד קשה ולא ברורה, זה לא אומר שאנחנו כל הזמן צריכים לפצות את עצמנו, כי אנחנו לא יודעים באמת מתי זה ייגמר ואיך זה ייגמר. ותמיד שווה... כבר אין מענקים, תחשבי על זה, אין חל"ת. כן. אנחנו בתקופה קצת אפילו יותר
הייתי אומרת אפילו יותר קשה מבשנה פחות, את יודעת, שנה שעברה עוד ידענו איפה אנחנו נמצאים פחות או יותר, שכולנו נמצאים באותה קלחת וזה רע מאוד. השנה אנחנו לא ממש יודעים איפה, אנחנו לא יודעים אם יהיה סגר, אנחנו לא יודעים מה יהיה, יהיה חלט, לא יהיה חלט, כן יסגרו את השמיים, לא יסגרו את השמיים. אני באופן כללי מעדיפה לפרגן פה למקומות בארץ, וגם אני פונה לכל אותם צימרים ומקומות ובתי מלון שרק יכולים, אל תפגיזו במחיר, תהיו הוגנים איתנו, אנחנו רוצים לפרגן לכם, אבל בואו. כאילו, שמי, הם מנסים לפצות על מה שעל השנה הקודמת. אני מבינה, אבל עדיין, כאילו, את יודעת, זה לא פייר גם כלפי... אני מקווה מאוד שיקשיבו לך, אבל אם לא, וזה לא מתאים לכיס שלנו, אז פשוט לא נוסעים. נכון. או שעושים טיולי כוכב כאלה, בדיוק, טיולי יום. יש הרבה דברים פה. אם מישהו נורא רוצה ויש לו ילדים קטנים, אפשר להיות יצירתיים. אני יודעת שאני עשיתי את זה במשך הרבה מאוד שנים, של ממש להיות יצירתיים ולמצוא פתרונות לבילויים הילדים בקרוב ובצורה יחסית זולה, וזה אפשרי. אולי טיפה יותר קשה, יותר מאמץ, אבל אפשר לעשות את זה ולא להתקרב. דורש מאיתנו להיות יותר יצירתיים, וגם כל ענייני התו הסגול והירוק, אז אפשר פשוט, את יודעת, אם אנחנו משפחה גדולה ויש עוד ילדים, אז איפשהו קצת באמצע כזה שכל פעם אימא אחרת או בין החברות לעשות איזושהי מין קייטנת חברות כזאת וכל פעם חברה אחרת לוקחת את כל הילדים אליה איזה סרט בסלון עם איזה פופקורן ונקניקיות זה נקרא יצירתי כן, בדיוק כן. זה נכון זה קצת לצאת מזור הנוחות ממה שאנחנו כן. מורגלים אבל תחשבו על הכיס שלכם בסופו של דבר כאילו אתם לא רוצים למצוא את עצמכם בסוף אוקטובר בסוף ספטמבר סליחה כן. עם בור אז באמת לשים קצת את התחושת מגיע לי, ואת יודעת מה, אפשר לפצות את עצמנו בדרכים שאין לא עולות כסף. כן. אם זה, את יודעת, קצת יותר לעשות ספורט, לעשות הליכה, אפילו ספורט משותף עם הילדים. לקרוא, לעשות דברים כאילו שלא עולים כסף, וגם הם מבצעים אותנו, לשאול קצת יותר אפילו, לא כל הפיצוי הוא בהכרח כלכלי. נכון מאוד. דבי קצב, יועצת לניהול כלכלי אישי, אני רוצה להודות לך ולאחל לך שנה טובה. גם לך ולכם. שכן, שבואו וננסה לצאת מזה הרבה יותר מחוזקים. ושתהיה לנו קצת יותר ודאות. כן. ונחמד. כן, זה נכון. אז להתראות. ביי, להתראות, ביי. זה שוב אני דבי, תודה על ההזנה, אני מקווה שתיקחו טיפ או שניים מאלו שנתתי ברעיון ותיישמו אותם בחייכם, ולא רק בגלל הקורונה. אם יש לכם שאלות או נושאים אחרים הקשורים לניהול תקציב, לכלכלת המשפחה, לניהול כלכלי אישי, שתרצו שאסביר בפודקאסט, אז פה בסיכום הפרק יש שאלון, הוא אנונימי, אתם יכולים לרשום איזה שם שאתם רוצים, את השאלה שלכם, ואני בטוחה שאחרים גם יכולים ללמוד ממנה, ואתם תקבלו מענה לסוגיה שמעניינת או שמטרידה אתכם. אתם מוזמנים גם להירשם לקבלת עדכונים לגבי פרקים חדשים בפודקאסט, פשוט תלחצו על כפתור הפולו או הסאבסקרייב. ביי בינתיים.